היי, ברוכים הבאים לסטייל. היום בתוכנית נביא לכם את החדשות החמות משבוע האופנה בלונדון. נציץ לסרט הכי אופנתי שעומד לעלות על המסך. Oh my god, this is Balma. So cute. אכן מהמם, וגם כל הטרנדים החמים בעולם בגדי ההיריון. כמו כל שבוע נפתח עם הלוקים של המפורסמים, שעכשיו יכולים להיות גם שלכם. אבל קודם, יש לנו הפתעה קטנה גם למור. אז תגידו שלום למור סילבר. שלום. ציפור קטנה לחשה לי שחגגת יום הולדת בסוף השבוע. נכון. וגם כל התמונות באינסטגרם הסבירו אותך עד. מזל טוב. תודה, יפק. איזה מושר. די, בודה, את אוהמת את מצב רוחך באופן כללי, ואת הדימי שלך. אוקיי. ותחבי. מזל טוב. איזה מושלם. תראי, חשבנו שלכבוד היום הולדת נראה כמה לוקים מעברך, ואת תחליטי אם זה שיק או שוק. עם מלא. אז חיפשנו ומצאנו תמונות ממסיבת הסיום שלך. שימי לב. בואי לא נדבר על זה, נקסט. קצת מזכיר לי תחפושת של אודית. בקטע טוב אבל. זה אמא שלי, קחה אותי לזה תופרת בסוף העולם, וזה מה שיצא. אבל הולך טוב עם ההוגה. ורוד, תמיד ורוד. והנה עוד תמונה מאירוע יחד שפקדת. גם ורוד. גם ורוד. מור, את אוהבת ורוד? לא. לא. קצת. שיק או שוק? שיק, לא? שיק. שיק. ואחרונה חביבה מהתוכנית שבה הכל התחיל. מה עם מה שאת לובשת כאן? היית לובשת שוב? לא, אבל זה לא אני, הייתה סטייליסטית על הסט. איך את מפילה אותה. אני דווקא אהבתי, אגב. חמוד. חמוד. יואו, זה מחזיר אותי אחורה קצת. טוב, אז המון המון מזל טוב. תודה. ונעבור לעוד כמה אנשים שלא חגיגו יום הולדת השבוע, אבל בכל זאת נדבר עליהם. 50 גוונים של שחור היו לנו השבוע. כל בנות הפינה החליטו ללכת על שחור בגישות שונות. מה לעשות, שחור זה תמיד צבע, הוא תמיד יהיה באופנה. אז נתחיל עם הילד זורר, שהגיע לפרימיירה של איש הפלדה, הקרנת הסרט, סופרמן, בכיכובה. היא הגיעה בסמלה ארוכה עם שסע עמוק של גולברי, ונעליים של פקטורי 54, שיק הוליוודי של ממש. כן, רק שבפרימיירה בהוליווד היא לבשה ארמני. ובישראל גולברי. ואם כבר חול, אז למרות שנשואים חד מיניים עדיין לא חוקיים בארץ. ואנחנו מקווים מאוד שהם יהיו, יש לציין. נכון, מאוד. אז השבוע נערכה החתונה הגאה הכי מתוקשרת בישראל. היחצנית ציפי רומנו ובת זוגתה גרמו לכל כוכבי הביצה לצאת ולחגוג איתם. אז לאה שנירר הגיעה, והיא לבשה סמלת מקסי של מעצבת סבינה. הסמלה הזו מאוד מאוד מוכרת לי, למי שבטעות שכח פאולינה, מהאח הגדול, נכנסה איתה לבית האח. אז אתם תכריעו מי לבשה את זה טוב יותר בעמוד האינסטגרם שלנו. קדימה, אנחנו מחכים לתשובות שלכם. קודם כל, כל הכבוד על האבחנה, ירדן. זו סמלה שאי אפשר לשכוח. נכון, אז ממש, מה את אומרת על מי זה יותר אפל דעתך? קשה. אני מאום, ניתן לצופים להחליט. ונעבור לאורנה בנאי, שגם הגיעה לאותו אירוע. היא לבשה סמלה של פרנץ' קונקשן, נעליים של ניינווסט, ובאמת, עד שכבר אורנה יוצאת לאירוע מתוקשר, היא גם מפגיזה הופעה. וכמו בכל חתונה, מישהו צריך לערוך את טקס החופה, אז סנדרה רינגלר וסגב משה בעלה קיבלו את התפקיד המכובד. שניהם ביחד? שניהם ביחד, אבל אני חייבת לדבר על מה שסנדרה לבשה, כי היא כהרגלה הגיעה סטייליש, סמלה של גדי אלימלך, נעליים של ג'ימי צ'ו ותיק של שנל. ודרך אגב, התכשיטים שייכים למותג יעקובוב בעיצובה. ונסיים עם חן יעני בלוק יוצא דופן, סמלה של ויבי בלאיש, תכשיטים של רוביסטר ונעלי וינטג'. אני אישית לא רואה את עצמי לובשת אחרה ומנומר ביחד, אבל זה תואם את חן ואת האישיות המיוחדת שלה. חן היא בחורה נועזת, וחוץ מזה, לכי תדעי, יום יבוא ותלבשי בסוף מנומר ותחרה ביחד. לא נראה לי. טוב, יש עוד מישהי שלא יכולתי להתעלם ממנה, יונית לוי, בסמלה של גדי אלימלך, ולדעתי נראית הכי טוב מאיך שהיא נראתה אי פעם. כנראה שזה נכון, את זוהרת כשאת בהיריון. אז מה איתך? אני זוהרת מהשימר מור, מה את מנסה להגיד? מהשימר, אוקיי, אני מחכה. מההילה של היום הולדת שלך. אם אתם רוצים לראות את הרשימה המלאה של הפריטים הלוהטים השבוע, כדאי להיכנס לאתר מאיפה. תודה מור, ועד 120, נראה אותך מעיזה לטעום מהעוגה היפה. תודה ענקית, ממש תימחתם אותי. כיף. בסוף השבוע עלה בבתי הקולנוע הסרט בלינג רינג של הבמאית סופיה קופולה. סרט שהאופנה נמצאת בו במרכז העלילה, והפנינים של שנל חשובות בו כמעט כמו הדמויות. אנחנו לא יכולנו לפספס, וגם אתם לא תוכלו. הסרט
הסרט הנוצץ בלינג רינג מבוסס על סיפור אמיתי. ב-2008 חבורה של צעירים החליטה לפרוץ לבתים של סלבריטאים ובעיקר סלבריטאיות, בזמן שהם היו בחופשות או עסוקים בפרימיירות נוצצות, ולשדוד את פרטי האופנה היוקרתיים שלהם. בין הקורבנות, לינדי לוהן, אורלנדו בלום ומירנדה קר, אודריאנה פטריץ' וכמובן פריס הילטון, שבהמשך שיתפה פעולה עם ההפקה, ואפילו נתנה להם לצלם את הסצנות בבית האמיתי שלה, והקוף ינילה. הדמות הראשית של בוגרת הרי פוטר, אמה ווטסון, מבוססת על אלקסיס ניירס, שב-2010 הייתה אמורה לככב בסדרת ריאליטי על חיי המסיבות והזוהר של LA, אבל מה שהמצלמות ידעו בפועל, הוא את בלשי המשטרה מגיעים לברר את המעורבות שלה בסדרת הגנבות ואת המשפט שלה. I was on the plane reading Vanity Fair and I came across an article and I thought this would be a great movie. Someone must be making it. הסרט בוים על ידי סופיה קופולה, וכנראה שלא במקרה. הבימאית החליטה לזרום עם הנטייה הטבעית שלה להיי פשן. קופולה, שנחשבת אייקון אופנה ונבחרת בתדירות לרשימת המתלבשות הטובות, שימשה גם בעבר כמוזה של מרק ג'ייקובס, שאפילו הוציא ליין תיקים בהשראתה. ונראה כי בבחורה הרגישה טבעי לגמרי על השטיח האדום. משהו בחבורת השודדים הצעירים האלו גרמה לכולם לשכוח את הפשע עצמו. Wasn't so much about the heist aspect, it was actually more about the fact that they wanted to pretend for 2 hours that they were Paris Hilton or that they had or that they were living that kind of lifestyle for real. אולי הפוטוגניות שלהם, אולי התחקיר של הקאסט שכלל צפייה בתוכניות הקרדשיאן, אבל כנראה בעיקר בגלל הפריטים שנגנבו. Oh my god, this is Balma. סמלה אדומה של הרבה לג'ה ושרשרת פנינים של שנל מפריס הילטון, הלבשה תחתונה של דוגמנית ויקטוריה סיקרט מירנדה קר, אוסף שעוני הרולקס של אורלנדה בלום בעלה, ונעלי ניטים ושרשרת מביתה של לינדי לוהן. הגבול בין חיי הזוהר, הרצון להתפרסם ותוכניות הריאליטי התשתש כבר מזמן, ואין ספק שהפשע מעולם לא נראה אופנתי יותר. אגב, גם הבית של ג'סיקה סימפסון היה בטווח הגנבות שלהם, אבל הם החליטו לוותר עליו כי לא היה לה שום דבר שהם רצו לגנוב. וזה רמז לג'סיקה לשדרג את הארון. ומארצות הברית נעבור לאירופה. שבוע אופנה לגברים מתקיים בשבוע שעבר בלונדון, ובימים אלה מתקיים במילאנו, וחוץ מהעובדה שיש שם דוגמנים שווים, הם גם לובשים דברים שווים. שר שלב איתנו עם כל הפרטים, ואפילו הכנו לו מעברון חדש. היי שר. בוא נסרה. יפה. אז תראה, יש שבוע אופנה לגברים בפריז, ויש את ניו יורק. מה פתאום צריך גם לונדון? לונדון הפכה להיות אחד המקומות הכי חמים לאופנה עולמית בשנים האחרונות. תום פורד, שהציג השבוע בלונדון את הקולקציית גברים הראשונה בלונדון, אמר בעצם שלונדון היא המקום הכי טווסי בעולם. לונדון הפכה להיות כזה מקום נורא חשוב בגלל הג'נטלמנים שנולדו שם, הפאנק שצמח בשנות ה-70, לפני זה סווינגינג לונדון של שנות ה-60. כל אלה הפכו את לונדון למקום נורא נורא חם, ולכן כאילו בשנים האחרונות היא הפכה להיות מקום של מלא מעצבים צעירים, בתי ספר נורא טובים לעיצוב. בשנים האחרונות הם גם התחילו להציג קולקציות יפהפיות בשבוע האופנה מיוחד לגברים. אז מי הכי חשוב מהמעצבים הבריטים? ברברי. אפשר לקחת את ברברי בתור הסמל הבריטי הכי מפורסם, עם מעילי הטרנד שיש להם, עם הצעיפים המשובצים. ולראשונה, אחרי שהם הציגו שנים במילאנו, הם התחילו להציג בלונדון. ברברי בעצם יש להם מעצב חדש שקוראים לו כריסטופר ביילי, הוא מעצב כבר כמה שנים. הוא הציג צבעים של ירוק, כחול, צהוב. הייתה קולקציה מאוד מאוד פשוטה, מאוד לא מסובכת, מאוד לבישה, ובאמת, ברברי מציגים את כל הקולקציה לרעבה בוובסייט שלהם, ואפשר יהיה לקנות את כל הפריטים עד ה-25 לחודש. אוקיי, זה אומר בעצם שיש לך רק עד מחר כדי למהר ולרכוש. אני מיד לוקח את כרטיס האשראי. נעבור לתצוגה של אוליבר ספנסר. זה מעצב צעיר, חמוד, מעצב שגם ההשראה שלו, כמו של כריסטופר ביילי מברברי, הייתה מהסצנה של ניו יורק. מה שמעניין בכל התצוגת אופנה שלו היה בעצם דוגמן אחד שכולם סערו בעקבותיו, כי חשבו שג'וני דפ צועד על המסלול. אני מוכרח לציין שג'וני דפ לא צעד על המסלול. חבל מאוד. הדוגמן התואם ג'וני דפ צעד שם ומיד הצית טוויטרים ושמועות באינטרנט שחשבו שג'וני דפ הופך להיות הכוכב הבא בשמי זה רק אומר שג'וני דפ נראה בן 35, שזה משהו שאני טוענת כל לגמרי. הזמן. נסיים בתצוגה של זניה משבוע אופנה שבמילאנו. זניה זה באמת, זה הדוגמה הכי טובה לעבור מלונדון לאיטליה. זניה זה מין בית אופנה כזה של משפחה נורא נורא עשירה
עם בדים וטקסטילים ופאר והדר וחליפות בעיקר, ולראשונה הוצנח לשם בעצם מעצב חדש, זה שהיה באיב סן לורן, קוראים לו סטפנו פילאטי, והוא הציג בעצם קולקציה יפהפייה, קדושת חליפות מכל מיני סוגים, צבעים נורא נורא יפים. זה באמת הייתה קולקציה שצריכים להסתכל עליה וצריכים לראות את השרבולים בעיקר שהופשלו לאורך כל התצוגה והפכו את התצוגה למשהו שנראה שיש עוד הרבה עבודה לעשות באופנת הגברים. תודה רבה, שר. כמו שאמרנו מקודם, ההיריון עושה ליונית לוי רק טוב, ולא רק לה, הבייבי בום שולט בביצה עם מירי מסיקה, מאיה דגן, יעל גולדמן וגאולה אבן. כולן עוד התפחו בתקופה הקרובה, ובטוח שהן ישמחו לעשות את זה בסטייל. אז יצאנו לגלות מה הטרנדים בבגדי הריון בעונה הקרובה, ואז אמר רגב הוד ואשתו הלן שאוטוטו יולדת, עזרו לנו. בגדי הריון כבר מזמן הפכו לפריט אופנתי ומעודכן. לא רק בגלל שטרנד הגלביות נכנס לאופנה. היום לכל מידה וגזרה תצליחי למצוא משהו מתאים. אבל כשאת אשתו של זמר מוכר וכשצלמי הפפרצי בעקבותייך, חשוב מאוד לשמור על סטייל. כשאני מסתכלת במראה אז אני יותר בקטע של כאילו שמה, רוצה לשים סמלות. אבל אתה יודע, פתאום מסתכל ופתאום אתה כזה מאבד את, את הרצון לשים סמלה, כי אתה לא קטן כמו פעם, אבל בסדר, מסתדרת, מסתדרת, די, אוטוטו זה נגמר. קו חם לך כל הזמן, וזהו, פתח לי את הדלת, למה אני מתעלפת פה? כאילו עכשיו הגעתי וראיתי כאילו כמות של דברים שבאמת שיפים לי. ג'ינס ששמתי, שיש לו את הבטנה הזאת למעלה, שלא הייתי סתם, ג'ינסים שלי, כאילו אין מצב שהייתי נכנסת אליהם, אבל לא חשבתי בכלל שם ג'ינס בהיריון. רגב הוד ואשתו הלן, שנמצאת בחודש השמיני להיריון, מצפים לבת בכורה. הגיעו לחנות רמילי לחפש בגד שיעמוד בסטנדרטים של הלן. על עקבים כמובן. זה מרגישה יותר גבוהה, אז אני מרגישה יותר עזה. ואתה גם יכולה ללכת לשחק כדורגל עם עקבים. התחיל לכאוב לה טיפה אגב, ואני הייתי צריך להיות המשאזיסט. היה לי עוד דברים בחיים לעשות, חוץ מלעשות מסאז'ים כל היום, אז אמרתי, כדאי שתתמרני בין העקבים האלה ותעברי להם נעל שטוחה יותר בשביל שהגב שלך לא יסבול. את הטרנדים שתראו בחנויות רגילות אפשר למצוא גם בבגדי הריון. אנחנו חשבנו שראוי שנמליץ לנשות הביצה הריוניות על הלוק הנכון. אני חושבת שלי גרינר רוצה דברים יותר צמודים, אבל דווקא מה שאני הייתי אומרת, ללכת על דברים יותר מלטפים. זאת גזרה מנומרת שיש בה שילוב של שני הצדדים שלה. מצד אחד משהו מנומר שיש בו בולטות ונמרה הזאת, ומצד שני עם איבד נורא רך. ומירי מסיקה, מה היינו יכולים להלביש למירי? לא פרחים, יותר בכיוון של וי מאוד עמוק, שווי מאוד עמוק, מאוד מחמיא למי שיש לה כתפיים רחבות, חזה גדול. פחות עם מקסי שעושה משהו יותר גדול כזה, כמו אוהל. טוב, יעל גולדמן היא מתוקה אמיתית, יש לה קסם. אז סמלת פרחים שיש לה שיפון, משהו שקוף. אז כן, זה מין סמלה כזאת, היא אוברסייז, היא לא צמודה על הגוף. מה דורית תלבש? דורית תלבש, זה סמלה שחורה, מקסי. ובעצם סמלה שחורה, מקסי, מתאימה לכל אחת, תמיד, וזה הקנייה הכי בייסיק שאפשר לקנות. רז צ'רחי גם היא בהיריון, מה לירז תוכל ללבוש? לירז יכולה ללבוש הכל. ובינתיים הלן מצא את הפריטים שהיא ורגב יהיו מרוצים מהם. מהממת. עכשיו רק נשאר להסכים על עוד עניין קטנטן. כשאת לוקחת לעצמך כמה בגדים, אבל יש לך חודש ללבוש אותם, ואז לשמור אותם עד הפעם הבאה. כן, עד הפעם הבאה. אז יהיה בקרוב בעזרת הקדוש ברוך הוא. שנתיים, שלוש, משהו כזה. חותך שנתיים. אבל למה להלחיץ? היא עוד לא ילדה. כל ההריוניות השיקיות שצופות בנו מוזמנות לתייג את עצמן בעמוד האינסטגרם שלנו, וגם הלא הריוניות כמובן, ואני פרד עם השחקן החטוב טיילור לאוטנר בצילומי הקמפיין החדש של עמותג בנץ', והוא למעשה מחליף שחקן מסוכס אחר שהיה הפרזנטור שלהם קודם, ליאם המסוורת, בחירות טובות. ביי.